פתחנו את העסק לפני 7 שנים, ואנחנו למעשה פונים לנישה של נשים במידות ביניים ומידות גדולות. בבורדו אפשר למצוא בגדים של מעצבים שונים, בסגנונות שונים ובמחירים שונים. לאישה שהסטייל מאוד חשוב לה והיא רוצה לראות אחרת ומיוחדת, אז יש לנו בגדים מארץ ומעולם של מעצבים, דברים שלא רואים בכל מקום. למעט הפריטים האלה, יש לנו בחנות עוד הרבה פריטים אחרים, מוזלים, שכל אישה יכולה למעשה לרכוש. בחרנו לעצב את החנויות ואת המיקום שלהם, שיהיה פרטיות ואינטימיות ללקוחות. כל אחת יכולה לבחור מתי היא מגיעה, ויש לה סוג של אינטימיות או פרטיות, לבוא ולמדוד בגדים. ההרגשה והתחושה אצלנו נורא ביתית, זה סוג של מועדון לקוחות מאוד רחב, כולם מכירים את כולם, וגם מי שחדשה, אז אני חושבת שהתחושה הראשונית שהיא מקבלת זה שהיא מגיעה הביתה. כל לקוחה שבאה יכולה לקבל כאן ייעוץ, אנחנו מתאימים לה את הבגדים המתאימים, בהתאם לעיסוק שלה, אם היא קרייריסטית, אם היא מורה, אם היא מרצה. למעשה, כשהקמתי את בורדו, היה לאפשר לכל אישה לבחור את הסגנון שלה. מכיוון שאני בזמנו הייתי הולכת, נכנסת לחנויות, והיו בוחרים בשבילי את הבגדים, ואומרים לי, אוקיי, זאת השמלה בשבילך, זה הבגד שמתאים לך. ורציתי לאפשר לכל אישה לבחור את הסגנון שלה, זאת אומרת, אם היא רוצה ללבוש שמלות, להחליט שהיא לובשת היום מכנסיים וטוניקה, מותר לכל אחת ללבוש כל דבר, כמובן בהתאם למבנה הגוף שלה. אנחנו בעצמנו מצלמים את הקולקציה על הלקוחות שלנו, הלקוחות הן הדוגמניות שלנו, אנחנו לא מעסיקים דוגמניות מקצועיות. שעות פתיחת החנויות בכפר מלל מ-9 עד 8 רצוף כל יום, וברמת גן מ-10 עד 8 רצוף. ניתן לקבוע ללא תשלום בתיאום מראש, פגישה עם סטייליסטית שבאה ומלווה ומייעצת, עוזרת בבחירת הפריטים. אני מזמינה אותך לבורדו, אני כאן להתאים לך את הבגדים, אני וכל אחת מהיועצות המקצועיות שלנו. בכל זמן שתבחרי לנכון. להתראות.